What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No. מה זה אמיתי? היא הולכת? טוב. אני מת עליו, אתה רואה יצירתיות. לא בא לי לדבר איתכם, אני רוצה להיות רק איתו. עופר, יש פה רגליים שרוצות אותך. זה קרימי מאוד. זה קרימי מאוד.